שלום לכולם, אני נשמע? כאן דבי קצב, בפרק נוסף בפודקאסט המתקצבת. מה קורה בפודקאסט הזה? אני מסבירה, בשפה מובנת, עניינים שונים הנוגעים לכיס הפרטי שלנו ולסדר וארגון במידע האישי ו/או העסקי, נותנת דוגמאות, טיפים והמלצות, ומביעה את הדעות שלי כשצריך, הכל במטרה לעזור בניהול חיים מאורגנים וטובים יותר, גם מבחינה כלכלית, בדגש על עצות שימושיות ופרקטיות וקצת מוטיבציה לנשמה. בואו נדבר על ההכנסה שלנו. ההכנסה השוטפת שלנו מגיעה בדרך כלל אצל רובנו מעבודה. אולי מקצבאות, זכירויות, אם יש לנו נכסים שאנחנו מזכירים. אבל לפעמים ההכנסה שלנו נהנית מבוסטים שמכירים ממקורות אחרים. בדרך כלל מקורות חד פעמיים, אם זה זכייה בהגרלה כלשהי, בלוטו, פייס, האח הגדול. תוכנית ריאליטי כלשהי אחרת, מתנה, ירושה, החזר מס, החזר מביטוח לאומי, מכירה של משהו. כשהבוסט הזה מתקבל בגלל סיבות כאלו, זה משהו מאוד משמח, אולי מלבד ירושה. בוסט להכנסה עשוי להגיע לנו גם בגלל מקרים מצערים שקורים לנו, ועל זה נדבר בפרק היום. לרבים מאיתנו קורים מקרים שבהם נגרם לנו נזק כלשהו, כתוצאה מרשלנות מסוימת לא שלנו. והמחשבה על לתבוע את האחראים לרשלנות עוברת לנו בראש בדרך כלל לרובנו, אבל אנחנו נמנעים מלעשות זאת. שוב, רובנו נמנעים מלעשות זאת, כי אנחנו חושבים שתביעה כזאת תיקח המון זמן, זה יהיה המון מאמץ, המון כוחות נפשיים. או ששכר הטרחה לעורך הדין יהיה גבוה ולא שווה, ולא בטוח שבכלל נקבל פיצוי בסופו של דבר. וכשאנחנו חושבים על לתבוע ללא ייצוג, אז אנחנו אומרים, וואי, זה יהיה מסובך, בטוח אנחנו נפסיד, בגלל שאנחנו לא נדע משהו, ותהיה לנו איזו שטות בירוקרטית, ועל זה אנחנו ניתקע. כשאני מדברת על נזק, אני רק אסביר, אנחנו מדברים על נזק שיכול להיגרם בגלל תאונות מסוגים שונים, אם זה תאונת עבודה, תאונת דרכים, תאונה בשטח ציבורי, תאונת... אימונים בצבא או תאונה שקורית בזמן הלימודים ואני לא מתכוונת רק בשעות הלימודים אלא בזמן שהילד הוא תלמיד גם מחוץ לשעות בית ספר ומחוץ לבית ספר עצמו או בגלל רשנות רפואית ומסיבות אחרות. עכשיו, בגלל שזה לא התחום שלי, אבל הוא תחום שמאוד מאוד מעניין אותי, ואני חושבת שזה באמת דרך להגדיל את ההכנסה שלנו, אם באמת קרה מקרה וחבל להפסיד את, זה, להפסיד את, ה, את הכסף הזה, אז הזמנתי לאולפן את עורך הדין ערן אלזם, שיעזור לנו להבין את הנושא הזה לעומק. ערן הוא בעל משרד עורכי, עורכי דין לנזקי גוף וביטוח, הנושא את שמו, ואני קודם כל מודה לך שבאת. ואני רוצה שתציג את עצמך קודם כל, כי אני בטוחה שאתה יכול להציג את עצמך הרבה יותר טוב ממני. אז לך על זה. קודם כל, תודה רבה, דביגל, גם לי נעים להיות כאן. נהנית עם ההקדמה שלך מאוד. אני מקווה שלא טעיתי יותר מדי. לא, אמרת, להפך, לא השארת לי כלום. אה, חכה, יש לי מלא שאלות, אל תדאג. לא נשאר לי מה להגיד. אבל בהחלט הקדמה מעולה, וגם אהבתי מאוד את החיבור. כי באמת האמת שלפני שאני מציג את עצמי אני כבר ככה אני קופץ ישר לדברים שאמרת בפתיח אני עושה את עצמי המון פעמים אומר לאנשים שמתלבטים האם להגיש תביעה לפעמים אפילו גם דברים נורא יש תביעות קטנות שאנשים מתלבטים ואנחנו תמיד שואלים אותם. מה, כאילו, 6,000 שקל, 7,000 שקל פיצוי מחברת הביטוח. אתה מתנגד, אתה מוותר על זה. כן. Yeah. ו... ואז ככה אנשים שומעים את זה מהכיוון הזה, אז באמת הם מוותרים, אז זה נורא... סך, זאת אני... הסיבה שהיה לי חשוב לעשות את הפרק הזה. לגמרי. תציג את עצמך. אז אני עורך דין ערן אלזם, המשרד שלי עוסק אך ורק בכל מה שקשור בנזקי גוף וביטוח. אנחנו מלווים למעלה מ-1,500 נפגעי תאונות בתביעות שונות, בתביעות פיצויים, נגד חברות ביטוח. Uh, המון אנשים שנפגעו בתאונות דרכים, תאונות עבודה, אנשים שנפגעו בשטחי עסק, uh, בשטחי ציבור, בתי עסק uh, ו ולמעשה בכל ה כל ההליכים האלה אנחנו מלווים אותם מאלף עד תו, אנחנו פוגשים אותם במרבית המקרים כבר בשלבים הסמוכים uh, לפציעה. Uh, נותנים את הטיפים, את ההנחיות, מה שצריך לעשות כמובן כדי לצלוח את ההליך הזה, כמו שאמרת. ועד למעשה רגע קבלת הפיצוי, מיצוי כל הזכויות. אוקיי, okay, נהדר. ואתה בעצם, פיזית אתה נמצא ברמת גן, נכון? המשרד שלך? נכון. וגר לידי בהוד השרון, אפשר לומר את זה גם. ואני רוצה שנעשה דיסקליימר, כי תמיד בדברים כאלה משפטיים צריך להגיד שאין הנאמר, הוא לא מהווה תחליף, נכון? לייעוץ משפטי, לא יודעת איך זה אומר, לא אתה בטח יודע להגיד את זה יותר טוב ממני. אז באמת, אנחנו פה נותנים דברים מאוד כלליים, דוגמאות, רעיונות, אבל בסופו של דבר שכל אחד ילך לייעוץ פרטני, וכמובן... לא יסיק מזה מסקנות שאולי תהיינה שגויות, אז מאוד מאוד חשוב לי לומר את זה. אוקיי, okay, אז בואו, יש לי שאלות, הכנתי, מסודר, ואני נתחיל מהשאלה הראשונה, שאלה הכי בסיסית. אם אתה יכול לפרט לנו בבקשה, על המאזינים, באילו מקרים אפשר בכלל לחשוב על לתבוע בגלל נזק, ומאוד חשוב, ובאילו מקרים לא. אוקיי, okay, אז... אני אנסה לעשות את זה באופן תמציתי ושיהיה מאוד, מאוד מובן וממוקד. אני חושב שאת העולם הזה אפשר לחלק לשני מסלולים. קודם כל, יש, זה נקרא בשפה המקצועית משטרי אחריות. זאת אומרת, כשאנחנו למעשה מנהלים תביעת פיצויים, אז התביעה הרי מתבססת על איזושהי, איזשהו, איזשהו חוק, איזושהי תקנה. ו, ובכל תביעה יש את משטר האחריות שלה. זאת אומרת, שכאשר אנחנו מגישים תביעה נגד חברת ביטוח כלשהי, נגד גורם כלשהו, mm -hmm. אנחנו, מוטל, מוטלת עלינו החובה למעשה להראות את האחריות של אותו גורם לתואר הגורם שצריך לשלם. ו, אם אנחנו רוצים לעשות איזושהי ככה חלוקה גסה אפשר להגיד, אז יש מסלול אחד קודם כל שהוא מסלול שהמחוקק העמיד לטובת נפגעי תאונות דרכים. הוא ממש חוק, סוצ... חוק סוציאלי אפשר להגיד, ולמעשה שם, לא, פשוט אנחנו רק, רק מחפשים את עצם הקרות התאונה. זאת אומרת עצם העובדה שהתרחשה תאונה, אפשר כבר להבין מזה ולהסיק מזה שאותו אדם, שכמובן בכפוף לכך שהוא פנה לקבל את הטיפול רפואי, הוא זכאי לקבל פיצוי. Mm -hmm. אז זה, זה מקרה אחד שכבר אפשר להגיד באופן מאוד גס, שהוא זכאי. שהוא מאוד ברור, אתה אומר. חד משמעית. אוקיי. Okay. יפה. ויש למעשה את המסלול הזה, יתר התביעות לרוב, יש עוד כמה, כמה יוצאי יוצא דופן, אבל לא, לא, לא נרד לרזולציות כאלה. אבל לצורך העניין, אנשים שנפגעים בשטחי ציבור, בבתי עסק, אנשים שנפגעים במסגרת העבודה. גם שם מתחלקה, מתחלקות התביעות לכמה סוגים, אבל בגדול אנחנו צריכים להצביע על איזשהו מחדל מסוים, על איזושהי רשלנות מסוימת, ואני אתן דוגמה. המון אנשים פונים אלינו אחרי שהם לצורך העניין נפגעו בשטח של רשות מקומית. מדרכה עקומה, <מדרכה> מה שנקרא. נכון, מדר... אז, אז זהו. אז, או איזה בליטה. אז, יפה, אז אנשים מכירים את הפורמט הזה של להגיש תביעה נגד רשות מקומית, ומתקשרים גם בלי, בלי הבליטה. סתם נפלו ברחוב. ואז אנחנו תמיד מסבירים שלמעשה עצם העובדה שנפגענו באיזשהו מקום, לא מקטין לנו פיצוי באופן אוטומטי. אנחנו למעשה צריכים להצביע על איזושהי רשלנות, נזק, לא, על נזק, נזק קיים. יכול להיות שיש נזק. רק לא תמיד יש נזק שהוא מוכח, לא תמיד יש עכשיו איזה פגיעה גופנית או פגיעה ברכוש. לא, אני יוצא מנקודת הנחה שכל, על כל מי שאנחנו מדברים לגביו, יש לו אה, נזק. יש איזה נזק, כי אוקיי. כי אם, אם הוא נפל ולא, ולא נגרם לו נזק, אז נ... כאן זה נעצר. אוקיי, לא, אבל... אז זה גם ח <laughs> בגלל איזו בליטה במדרכה וקצת שפשפו את הברך, אבל לא הלכו לקופת חולים שהם יכולים... להגיש, לא. אז לא. זה, נכון, <laughs> אז שם זה, שם זה נופל, שם זה okay, נצה. אוקיי, אתה אמרת שצריך לש... אבל יש אנשים שכבר ש... נפגעים, ונפגעים <laughs> גם, גם בגיע, לפעמים פגיעות משמעותיות בברכיים, שברים, דברים מהסוג הזה, וסבורים שבגלל שזה קרה באיזשהו בית עסק מסוים, עצם העובדה שיש שם ביטוח, מה זאת אומרת? יש להם ביטוח, אז זה, אני זכאי לקבל פיצוי, זה לא נכון. כמעט בכל התביעות, שאנחנו מגישים תביעה נגד מקום מסוים, נגד בית עסק, נגד רשות מקומית, נגד מקום עבודה, אנחנו נדרשים להצביע על איזושהי רשלנות או איזושהי מחדל. וכמו שהתחלתי ואמרתי, יש אנשים שהולכים ברחוב ומתקמת להם הרגל, סתם מחוסר חוסר תשומת לב, הסתכלו בפלאפון, דברים מהסוג הזה, Oho, אין לנו מה לעשות עם זה. פשוט mm -hmm. אין לנו מה לעשות עם זה. מה זה שיהיה איזושהי באמת בליטה, כמו נכון. שאמרנו, או איזשהו לכלוך, או בננה, לא יודעת, משהו שגרם לאיזשהו לא... לכלוך, או... לא יודעת אם לכלוך, אבל זה מפגע, ניקוי מפגע, למשל מפגע. שנשאר שם שמחליק, נכון, אפשר להחליק עליו. נכון, נכון. אוקיי, אז זאת אומרת שצריך להיות... מפגע. מפגע מוכח, נכון, ותכף תסביר לנו גם אז מה צריך לעשות. אוקיי, אז, אה, אז הוצאנו מהמשוואה את כל הנפלתי וקיבלתי איזה מכה קטנה בברך, אבל לא קרה לי שום דבר בגלל איזה בליטה או, או, או לא יודעת מה, או אפילו לכלוך מוכח, אבל לא קרה לי כלום, אי אפשר לתבוע, <laughs> בסדר. אוקיי, okay, אז נגיד יש לנו ספק, אנחנו יש נזק, יש, הלכנו לרופא, יש איזה, איזה שני, אנחנו אפילו צילמנו משהו, ואנחנו עדיין לא בטוחים, יש לנו ספק, כדאי, לא כדאי. אז מה הם אמורים, מה בן אדם אמור לעשות? להתקשר אליך, האם פגישת ייעוץ כזאת עולה כסף, אם כן, כמה? Okay, אוקיי, אז, אז קודם כל, אה, להתקשר אליי או להתקשר לכל בעל מקצוע אחר בתחום. אה, ברמה עקרונית קודם כל, אני באמת ממליץ כמי שחי את התחום הזה, אה, אם קרה משהו והחלטתם לפנות ולהתייעץ עם גורם מקצועי. לחפש אה, עורכי דין שעוסקים אך ורק בתחום הזה, זה מאוד חשוב. ההתמחות מאוד חשובה, לא מישהו שעוסק כללי נכון, גם זה וגם זה. נכון, נראה שומעים עורכי דין, וגם דין וגם שעוסקים זה. במגוון תחומים, לא תמיד, זה, ה... זה בלי כמובן לדבר טובה. על מישהו ספציפית, אבל הייעוץ, או להכליל, אבל הייעוץ. צריך מישהו שחי את התחום הזה, זה מאוד חשוב, הדינמיקה מאוד חשובה, ההנחיות מאוד חשובות, ואנחנו מרגישים את זה כשאנחנו פוגשים באנשים שהגיעו אלינו אחרי שעברו אצל מישהו שככה עוסק באופן כללי. לגבי הנושא של פגישת ייעוץ, אז כן, קודם כל, כמו שאמרנו קודם והתייחסנו לגבי כל אלה שנפגעו בתאונת דרכים, אז התשובה היא כבר כן. זה די ברור שם, שם אין ספק, אני מדברת על... מקרים שיש ספק, שאתה לא בטוח אם יש לך קייס או לא, ואתה אומר, טוב, אז אני אתייעץ, אבל אז אומר, רגע, אבל אני צריך לשלם עבור הייעוץ הזה. אז ברמה העקרונית, אנחנו באופן גורף, כל מי שפונה אלינו, קודם כל, כדי לברר את ההיתכנות של התביעה, אנחנו מבקשים לקבל חומרים, זה לא כרוך באיזשהו תשלום. זאת אומרת, אפילו במייל ככה, לשלוח במייל. לשלוח את המסמכים במייל. תמונות, כל מה ש... הבוקר, שהוא מפגע ופשוט ביקשתי ממנה שני דברים לפני בכלל נתקדם עם השיחה: אחד, שתצלם את המקום, שתיים, שתשלח אליי את החומר הרפואי הראשוני אחרי התאונה. ואחרי שהיא שולחת את המסמכים הללו אנחנו נקיים שיחה נוספת ואז אני יכול לתת לה אינדיקציה יותר טובה האם יש לה תביעה. ما, מה, הסיכ moż, מה הסיכוי, מה הסיכון, האם זה תיק טוב, האם זה תיק שהוא פחות טוב, במה זה כרוך. זאת אומרת, לא צריך אפילו להגיע, אפשר לדבר בטלפון, לשלוח את החומר, ולא צריך לשלם כסף, אתה תגיד כן או לא, כאילו ימינה או שכולה. נכון, את הבדיקה הראשונית אנחנו עורכים ככה. אז זה כבר משהו טוב לדעת, כי אנשים חוששים אפילו מהייעוץ הראשוני הזה, כי לא יודעים כאילו לאן הם נכנסים, הם מפחדים מזה. אז מצוין, וזה גם, אני חושבת, עוד משהו לשאול, כשאתה מחפש בכלל, עם מי להתייעץ? כי אולי לא כולם עובדים ככה, אני לא יודעת. <אז> <אז> אני, אני לא יודע, אולי זו אחת השאלות הבאות שלך, אבל בגדול, uh, בתחום הזה מאוד חשוב uh, מאוד חשוב להגיד, בהקשר הזה של העלות הראשונית, זה שבמרבית המקרים, ההליכים האלה, מבחינת עורך הדין, uh, לא כרוכים בכלל באיזושהי עלות. זאת אומרת, העלות אנחנו, משהו... כן, נגע <אז> בזה, טוב okay, שאתה אומר את זה, אבל זה חשוב <אז> להגיד את <אז> זה כמה פעמים, כי אני חושבת okay. שזה אחד הדברים שאנשים מבולבלים לגביהם, וגם בגלל זה נמנעים. Okay. אז... Uh, עוד שאלה שחשובה תמיד לאנשים, כמה זמן עלולה לקחת תביעה כזאת, תביעת נזיקין? כלומר, עד שאתה מצטלם לטיקטוק עם הצ'ק. כן. <laughs> <laughs> אגב, <laughs> רן יש לו טיקטוק רציני, אנחנו נשים בנוטס את הלינק לטיקטוק שלו גם. Okay. כמה זמן... אני, אני מניחה שזה טווח מאוד משתנה, אבל אתה יכול לתת לנו דוגמאות או... ההליכים הם מאוד דינאמיים. <laughs> אני תמיד אומר למי שאני פוגש בשלבים הראשונים אחרי התאונה, זה דורש דור סבלנות, זה דורש אורך רוח, יש תיקים כאלה שיכולים אה, לדרוש מאיתנו שנה של עבודה, שנתיים, ויש גם יותר. יש תיקים שמתנהלים שנתיים ושלוש. Uh, פחות משנה זה, במרבית המקרים זה אנשים שהגיעו אלינו כבר כמה חודשים או שנים אחרי התאונה, ואז באמת אפשר להמיר את ה... את את כל כל... אפשר להמיר את הניירת לפיצוי תוך מספר חודשים. אוקיי. אבל אני יוצא מנקודת הנחה שרוב האנשים mm -hmm. פונים אלינו בסמוך לתאונה, uh, והממוצע הוא שנה, שנה וחצי לטיפול בתביעה בהחלט, אבל... Uh, וזה משתנה גם, סוג, כאילו ה... מול מי אתה תובע? ברמה העקרונית... יש מקומות שזה לוקח יותר זמן? אז אנחנו אה, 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 כמעט ולא מייצגים מול גורמים שהם לא חברות ביטוח, אלא אם כן מקרים מאוד אה, ספציפיים, חריגים, אבל... אה, <שמע> ואז כשזה חברות אותו... ביטוח זה כבר לא כל כך משנה. זאת אז... אומרת, בית עסק שאין לו ביטוח, <שמע> <רק> <שמע> אתה <שמע> לא תתבע אותו כי יש חשש שהוא פשוט לא יהיה לו כסף לשלם? בין היתר, כן. בין היתר. זה יכול להיות מאוד מבאס. לגמרי. כן. לגמרי. אז אחת הבדיקות הראשונות שבעצם אתה עושה, לראות מי המבטח, ש... האם נכון. יש ביטוח לאותו בית עסק, נ... למשל. <laughs> אני מניחה שרוב המקומות הציבוריים יש להם, אבל בתי עסק לא תמיד מקפידים על נכון. שתהיהם את ה... זה, זה ביטוח צ... צד ג' מן הסתם, נכון? נכון. הבנתי. אז זה באמת אחד הדברים הראשונים שכדאי לדעת. זה קצת מבאס, אבל יכול להיות שיש עסקים שגם אם אין להם ביטוח, אולי הם מספיק מבוססים בכל כדי בכל זאת... בזה. כן. אוקיי. Yeah. Okay. אז הבנו שזה מינימום של שנה בדרך כלל. באילו סוגי נזקים או תאונות או רשלנות ניתן לתבוע יותר מגורם אחד. אני יודעת שנגיד בתחום של תאונות עבודה, אז ביטוח לאומי ומעסיק, אני טועה, צודקת. אז ככה, קודם כל זה נכון, כל תאונה שהיא מוגדרת כתאונת עבודה, קודם כל יש לנו את הרובד הבסיסי, אני קורא לזה, שזה ביטוח לאומי. כן. זה ברירת המחדל, אנחנו פונים לביטוח לאומי, יש פעמים שעל התביעה, בנוסף לתביעה לביטוח לאומי, אנחנו זכאים להגיש תביעה מול, מול גורם נוסף. Mm -hmm. שהגורם הזה יכול להיות, המעסיק, הוא חברת ביטוח של המעסיק, אם זה קרה כתוצאה מאיזושהי רשלנות, מחדל בטיחותי, הפרה של כללי בטיחות במסגרת העבודה. Ee, ואפשרות נוספת זה אם uh, לצורך העניין זה קרתה תאונה בדרך לעבודה. אז יש לנו למעשה גם תביעת פיצויים נגיד חברת הביטוח של הרכב, וגם, וגם uh, uh, תביעה נגיד הביטוח הלאומי, שכמו שאמרתי זה הרובד הבסיסי. כמעט בכל המקרים. לא, כי יש המון מקרים שעובדים נפגעים כתוצאה מאיזושהי תאונה בעבודה. ולא היה מחדל, ולא היה מחדל בטיחותי, ולא הייתה איזושהי הפרה של כללי בטיחות, וקרתה תאונה. לא, אבל האם ביטוח לאומי הוא בכל סוגי המקרים שהזכרנו קודם, הוא הרובד הראשון? כלומר, יש זרים שהביטוח לאומי לא קשור אליהם בכלל? יש המון פעמים, יש המון תביעות, וגם המון... שטחי ציבור, למשל, זה לא ביטוח לאומי. נכון, בפגיעות יותר משמעותיות, אז אנחנו יכולים לפנות גם, בהחלט לביטוח לאומי, לתביעה לנכות כללית. רק אם זה מגיע... למקרה בידוק. של באמת של נכות, ציוד וכולי. נכון, okay, נכון. אוקיי, okay. אז זאת אומרת, אמרנו במקרים של עבודה לפעמים ומקרים של רכב, אז בדרך כלל יש יותר מגורם אחד שתובעים אותו, נכון? נכון. אוקיי, okay. שאלה שקשורה לעולם שלי של מידע ו... וסדר במידע, איזה מידע כדאי שתמיד ניקח ונשמור ונאסוף כשנזק מתרחש? מה צריך לעשות? אוקיי. Okay. צילומים של הנזק, של המקום, כי נתחיל מזה, כי זה הכי קל. ברור. אז אם אני אה, מתחיל בסדר כרונולוגי מההתחלה, אז אה, לא משנה באיזה סוג תאונה מדובר, אם זו תאונה ברחוב או תאונה ב, אה, תאונה, תאונת דרכים אה, או בעבודה, רצוי עד כמה שאפשר. יש אנשים שאני שואל אותם אחרי, אחרי חודש, אני פוגש אותם, צילמתם? או, אני בכלל לא הייתי במצב, בכלל yeah. לא על לא דעתי לצלם. נכון. אבל... מי שמצליח או שהיה עד לתאונה לצורך העניין ומקשיב לנו עכשיו, אז אחד הדברים הנכונים שהוא יכול לעשות עבור אדם, לצלם בשבילו, לצלם את המקום, לצלם את הפגיעה. אבל אם יש גם מצלמות זכוריות, נכון, נכון, של בתים. נכון, אז אני אומר, קודם כל לנסות לצלם בקוד התאונה, אם יש עדים, אנשים שעזרו, אנשים שהגישו איזושהי עזרה, אז עדיף לגבות מהם את הפרטים. בתים של העדים, אוקיי. אין לנו איזשהו עד לתאונה, או אין איזושהי אה, ראייה שבאמת קראתה התאונה, אז באמת אנחנו היום המון נעזרים במצלמות של... אם זה בכבישים. מה שנקרא CCTV. כן, <laughs> כן, <laughs> כן, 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 כן. משהויות מקומיות, בתי עסק, שבמקרה פתאום הייתה שם איזושהי מצלמה של המקום. עד כדי, נגיד, לקחת אה, אה, חוקר פרטי שילך לראות את המצלמות שאפשר לקבל מהם, או <laughs> לא, לא, לא מגיע לא, לעריות לא לא האלה? <laughs> לא, לא הגענו לנקודה <laughs> כזאת. <laughs> <laughs> אם זה מוסד ציבורי או דברים... הזה, אז בדרך כלל הם, הם באמת לא, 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 לא מניקים, לא נותנים את ה, זהו, את הם, ה, הם, את הם ה... נותנים את החומר. הסרטון. אבל אנחנו פונים אליהם בבקשה מסודרת. צו מסודר. כרגע להקפיא את זה, זאת אומרת לשמור את זה אצלהם, שלא <אח> הם חלקו את, את זה. ובהמשך אנחנו פונים אליהם, לפעמים באמצעות צו של בית משפט, באמצעות <אח> משטרת <אח> ישראל, <אח> שפונים אליהם ואז הם מקבלים את החומרים. Okay, זה, זה לגבי בין. התיעוד. אחר כך, אחד הכללים הבסיסיים ביותר זה לפנות לקבל טיפול רפואי. בדיוק. באופן תוך מיידי. תוך 24 שעות, יש, יש איזה טווח זמן או... יש, יש כל מיני, בחוק יש כל מיני מקומות שיש דרישה לטווח זמן מסוים, אם זה בתאונת עבודה ודברים מהסוג הזה, אבל אני, אני פשוט לא, אפילו לא נכנס לזה, אני אומר כמה שיותר מהר, אחרי התאונה. קופת חולים, קופת מיון. חולים, בית חולים, הכל בהתאם לדחיפות, הכל בהתאם לחומרת הפגיעה. ו... וזה, קודם כל, יש, יש המון אנשים שככה נגרמה איזושהי תאונה ורק רוצים לסיים את זה ורוצים לראות שהם בסדר ולא פונים וחושבים שהם לא יפנו, זה ידחה את הקץ, אבל הכאב לפעמים מגיע היום למחרת. ויש אנשים שפונים גם, נזכרים אחרי שבוע, שבועיים, ראינו את זה עכשיו המון בקורונה, <אח> שאנשים נמנעו מללכת לקופות חולים ולמוסדות רפואיים בגלל הקורונה. אחרי שהייתה תאונה. אחרי שהייתה תאונה, לא, באופן כללי כולם נמנעו ללכת. נכון, <laughs> אבל במקרים <laughs> האלה... אז כשקראתה <laughs> תאונה הם נמנעו מללכת בגלל הקורונה, ו, וכשכבר לא יכלו, אחרי עשרה ימים, שבועיים, חודש, <laughs> הלכו. בגלל וזה כאב. וזה כבר uh, תולעית. בדיוק. אז, אז uh, לפנות כמה שיותר, ואנחנו רואים, ה, רואים כמה זה מפריע. לתיק, כשהפנייה מתבצעת שבוע, שבועיים שבוע, ו... אחר כך. או כשהיא ש... ש... לא... רחוקה מה... ממועד נכון. הפגיעה. אני הייתי אפילו מוסיפה פה שכל דבר, כל חתיכת נייר, מה שנקרא, שמקבלים, מהקופה, מהרופא, מהמיון, לא משנה מה, מיד לצלם, לסרוק, לעלות לענן, אוקיי? לא רק אה, להסתמך על זה שזה יישאר לנו בטלפון, הם ממש, למרות אה, שרוב הטלפון מגובה היום בעננים. אה, ושיהיה לנו קל לשלוף את זה אם אנחנו, הרבה פעמים אנשים, כמו שאתה אומר, מבולבלים, חוזרים הביתה אחרי מיון או אחרי אשפוז, וכבר לא זוכרים איפה שמו את הסיכום או את הניירת, אז מיד כשאפשר, או בן משפחה או בת משפחה שבאים איתם, פשוט לדאוג למסמכים, לצלם אותם, כי גם צילומים הם קבילים, נכון? נכון, נכון. ו... ולא לחשוב, קרה לי לא, לא מזמן עם לקוחה באמת, שלא תאונה, אבל בעלה היה באמת מאושפז, נפטר לצערנו, והיינו צריכים את המסמכים הרפואיים כדי להגיש גם איזושהי תביעה למשהו, ופשוט... לא היה לה, היא נאלצה ללכת פיזית, לא רוצה אפילו לשלוח לנו את זה במייל, היא נאלצה פיזית ללכת, להרחיב באותו בית חולים, כדי לקבל את זה ביד. כלומר, היה לה את זה מתישהו, אבל בכל הבלבול של, של מה שהיה, אף אחד מהם לא זכר איפה המסמכים האלה. אז אני אומרת, תמיד, דבר ראשון, לצלם אותם. נכון. אוקיי, אז זה מבחינת מידע, אז אמרנו תמונות, סרטונים וניירת. כמה שאפשר uh, בסמוך כמובן ל לקרוא את המקרה. Uh, ובכלל, מה התהליך שאנחנו צריכים לעשות כדי שיהיה לנו כל מה שצריך לפני שאנחנו ניגשים בכלל? לעורך לא, דין, כלומר, חוץ מאיסוף מסמכים, יש עוד משהו שצריך לעשות? אז האמת שזה מאוד משתנה בין מקרה למקרה, ולכן אני תמיד אה, מייעץ למי שקובע אצלנו פגישה, פשוט להגיע עם כל המסמכים הרפואיים, mm -hmm. אה, או כל המסמכים שיש אצלו, ואז במסגרת אותה פגישה, אנחנו למעשה אה, מסיימים אותה באיזושהי רשימת אה, מטלות ומשימות, והשלמת טוב מסמכים טוב זה, ופעולות, בדיוק מה צריך להשלים, ומשלמים mm -hmm. אז לא זה, זה מאוד משתנה טוב. בין... אומר. כן, זה מאוד משתנה. אוקיי, מאוד לא משתנה. צריך יותר מדי, חוץ מלבוא עם מה שכבר יש לך, נכון. ואז תקבל, מקסימום תקבל השלמות. אבל ככל שתגיע עם כל מה שאתה חושב שאולי צריך, כבר בפגישה הראשונה, מן הסתם זה מקצר תהליכים. כמובן, כמובן. אז euh, אני יכול להגיד לצורך העניין שאם אנחנו מדברים על תאונת דרכים, צריך להגיע עם כל החומר הרפואי, עם הפרטים של הרכבים שמעורבים בתאונה. Mm -hmm. אם אנחנו מדברים על... תעודות על... הדם... זהות גם, צולמים תעודת זהות של הצד לא, השני? לא, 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 האמת שלא. מספיק המספר שלו. אה, אוקיי, טוב לדעת. בסדר, רצית להגיד משהו? אני אומר, ואם לצורך העניין יש, מדובר בתאונת עבודה, אז אפשר גם, לפעמים אנחנו מקדימים ושולחים לאותו אדם עד הפגישה, שמה שנקרא ינצל את הזמן, מסמכים להחתים את המעסיק ולהגיע 아, קצת יותר ארוך לפגישה. כן, זה גם חשוב. אוקיי, עכשיו אה, אה, משהו שאמרתי בפתיח, האם אפשר לטבוע לבד במקרים כאלה, גם אם אין לנו הכשרה משפטית, יש סוגי מקרים שזה יותר ככה יכול להצליח? ש, שאלה גדולה. שאלה ah, גדולה, כן, אגיד לך למה. התשובה היא לא. תראי, חברות, התשובה היא לא. חברות, מטבע הדברים, כמו בכל תחום, כשאדם לא מבין בביזנס, שהוא לא מבין את התחום, שהוא לא מבין מה הוא הולך לבקש ומה הוא צריך לקבל, ובמקרה הספציפי שלנו, מה הנזק שלו ומה הפיצוי שהוא צריך לקבל, אז שלא יתעסק. עכשיו זה נשמע, כשאני אומר את זה, זה יכול להישמע קצת מאוד כזה, מאוד קיצ'י, מאוד מכירתי, זה ממש לא יושב על זה, ממש לא יושב על זה. חברות הביטוח יודעות לזהות, זאת אומרת, אני יכול לתת את הדוגמה הבנאלית, שעכשיו אני לא איש חשמל, אז אני לא אתעסק בארון חשמל, אבל... אבל אם אני מאוד מאוד, אני שנייה אחת מנתק את עצמי, אני לא קשור לזה ותשאלי אותי אם ללכת עכשיו למישהו ספציפי או לעשות את זה לבד, לא, לא אליי. אני עדיין, התשובה שלי תשאר תשובה זהה. מכיוון שקודם כל חברות הביטוח. הרי זה לא גוף פילנטרופי, והוא גוף עסקי, כלכלי לחלוטין. מעסיק את הקרישים. ואני אפילו אגיד את זה, יש רפרנטים ספציפיים בחברות הביטוח, שכל העבודה שלהם מהבוקר עד הלילה, זה, עוד אחר צהריים, זה למעשה לסלק את התביעות מול אנשים שפנו אליהם באופן עצמאי. שזה אומר במינימום פיצוי. כן, הסמכויות שלהם מאוד מוגבלות. גם אם הם יודעים. שבסופו של דבר התיק הזה, אם הם ילכו לעורך דין, התיק הזה, הם יודעים שהם בעצמם היו, שולחו, היו שולחים או שולח או שולח, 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 שולחת הצעת פיצוי של 20 אלף שקל, ובמקרה הזה, לא משנה מה, הם יציעו 5,000 שקל. Mm -hmm. ואני אגיד לך, דבי, זה מצליח להם בהיקפים שאי אפשר... לחברת הביטוח. ש... שאי אפשר בדיוק, שאי אפשר בכלל, אי אפשר לדמיין. עכשיו, איפה אנחנו מקבלים את זה כריקושט? אנשים מתקשרים אחרי כמה זמן, שרואים איזשהו פרסום, ואומרים, מה, קרה לי בדיוק ככה, אבל אני סגרתי כבר עם חברת הביטוח 3,000 או 4,000 שקל, ואנחנו יודעים שפתאום מגיע להם 50,000 שקל או 20,000 שקל. זה טולייטה אגב? כן, כי כשחתמו, חתמו. אה, כי כבר חתמו על שהם מסכימים לזה. אז היום מתנהלת אצלנו במשרד תביעה, תביעה גדולה, של חברת ביטוח. שהאדם בכלל לא פנה, הוא לא פנה לחברת ביטוח מיוזמתו ואמר אני רוצה, יש כאלה שמגדילים ופונים, לפעמים גם מגיעים אלינו עם איזושהי הצעה מסוימת, לפני שהם חתמו ואז אנחנו נכנסים 아, לתמונה, כן אין בעיה, אוקיי, לפני שחותמים אפשר לנסות. כן, Okay. ואגב, אני אשמח, ש... <laughs> אני אשמח שיעשו את זה, חוץ מזה שהם יכולים לדפוק לעצמם את התיק ולמסור לא... איזושהי אינפורמציה, <laughs> לא, אבל אם כבר יש מישהו כזה שרוצה לנסות, <laughs> אז גם... אז שלמסור אינפורמציה שעלולה להזיק לו. <laughs> כן, אבל אם כבר יש מישהו כזה שאומר, אני יודע, קראתי בגוגל, <laughs> קראתי בפורומים, אני יודע לפנות לבד. <laughs> לפעמים זה כיף לי שהם עושים את זה, כי הם מגיעים אליי עם איזושהי הצעה של שלושת אלפים שקל, ואני אומר, אוקיי, עכשיו בוא תראה מה, מה אנחנו נעשה פה, והם רואים את האפקט של מה שאני אומר, כן, שזה, כן, לא, כן. שזה, שזה באמת לא מכירתי, זה, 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 זה נטו, כי יש לי את היכולת להשיג לו תוצאה הרבה יותר טובה. מה שחשוב זה רק ש, שלא יחתום, שיבוא אליך לפני. כן, אוקיי. אין בעיה, שיעשה את המשא ומתן לפני ואז יבוא אליי, ואני בטוח שאני, שאני יכול לעזור. אבל היום מתנהלת תביעה, בקצרה, תביעה גדולה של אדם, שבכלל לא הוא, הוא, הוא לא פנה לחברת הביטוח ואמר תראו קרה לי ככה וככה, הציעו לו פיצוי והוא עשה איזושהי עסקה לא טובה וסגר איתם על פיצוי. הוא למעשה אחרי התאונה, תאונה שקרתה לו באוטובוס, שתי תאונות שקרו לו באוטובוס, והוא רק דיווח לחברת אוטובוסים. שקרתה תאונה כי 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 זה כנוסע כנוסע mm -hmm. ואוטומטית חברת האוטובוסים דיווחה לחברת הביטוח שלה שקרתה תאונה. חברת הביטוח פנתה לאותו אדם והציעה לו פיצוי. היה פה רצף של טעויות בדרך של, ושל אי-הבנות, כי הוא בכלל חשב שבמקרה הספציפי הזה, שמדובר באיזושהי פוליסת תאונות אישיות שהוא רכש, הוא אמר, טוב, זה מה שמגיע לי, אז בסדר, אמרתם, אמרתם, הרי זה, זה מה ש... שקניתי, לא... עשה אחד ועוד אחד מאוד מוזר. אוקיי, כן. כן, אבל הוא לא פנה לאף אחד. זהו, בגלל זה אני אומרת, אז, כן. אז ככה זה התעורר. <אח> והוא בסוף קיבל פיצוי של סדרי גודל של 2,000 שקלים עבור כל תאונה. שלימים נקבעה לו נכות בביטוח לאומי, שאם אנחנו נלך ככה בהערכה גסה, אז אולי מגיע לו פיצוי של 100 אלף שקל או 120 אלף שקל. אבל זה בגלל הנכות. זה בגלל הנכות, אבל אם הוא, היה, אם הוא לא היה חותם על המסמכים... אה, מלכתחילה אפשר היה... אז מחברת היה הביטוח כך. אפשר להשיג פיצוי של 100, 120 אלף שקלים. אבל הוא חתם, אז היום אנחנו חוזרים לחברת הביטוח ואומרים, אבל הוא חתם. אז יש לנו את הטענות שלנו ואז מתנהלת בית משפט. זאת אומרת, יש מקרים מסוימים שגם אחרי חתימה עוד אפשר, אם נגרם נזק משני. במקרים חריגים, זה צריך להיות משהו מאוד קיצוני, כמו פה. הוא קיבל פיצוי של 2,000 שקלים כשמגיע לו סדר גודל של 100-120 אלף שקלים. הדברים הם עצומים. זה עצומים, זה ממש חוסר תום לב משווע של חברת הביטוח. חוסר תום לב זה עילה טובה לפתוח את זה מחדש. אוקיי, אז התשובה היא טכנית כן. אבל סביר להניח שתקבל פיצוי, אם תתבע לבד, כן? שתקבל פיצוי שהוא הרבה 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 יותר נמוך ממה נכון. שהיית מקבל, אם היית עושה את זה דרך ייצוג. נכון. אוקיי, האם רוב התביעות מהסוג הזה מגיעות לבית משפט, או שרובן מסתיימות בהתדיינות בין הצדדים? אה, אין לי איזושהי סטטיסטיקה מדויקת, אני יכול להגיד ש... אה... בוא נגיד לצערי חברות הביטוח אימצו אה, וזה משהו שהוא היה מאז ומעולם כן שאחרי ש... שמגישים את התביעה לבית משפט לפעמים יש יכולות להשיג תוצאות יותר טובות לפעמים זה גם נופל זאת אומרת יכול להיות שהייתה מחוץ במסגרת משא ומתן שהתנהל מחוץ לבית משפט אה, איזושהי הצעה שלימים התבררה כהצעה טובה אבל הנפגע פספס אותה mm -hmm. אה, והגענו לבית משפט והצעה נפלה זה היה מאז ומעולם. אבל בשנים האחרונות, ובמיוחד מאז הקורונה, אני, אני אומר את זה בפה מלא, חברות הביטוח זיהו, הייתה איזושהי נקודת זמן שאנשים סיימו את, את התביעות שלהם בסכומים שהם יותר נמוכים, מכיוון שהיו צריכים כסף, mm. אף אחד לא ידע לאן פנינו ומה צריך לעשות, ואני חושב שחברות הביטוח זיהו את המגמה הזאת, זיהו שהן יכולות להפחית את ערכי הפיצוי, והן במובן, במובן מסוים השאירו את זה. זאת אומרת, זאת אומרת, בלי להגיע לבית משפט. בלי להגיע אומר. לבית משפט, והיום אנחנו נדרשים לנהל תביעות יותר ויותר בבית משפט כדי לקבל את מה שמגיע כן, ראיתי לאנשים. ראיתי באמת בטיקטוק שלך, שהרבה פעמים אתה מעלה את הסרטונים, שבאמת אחרי שהגשנו תביעות לתביעה לבית משפט, הנה הפיצוי. נכון. אז הסקתי מזה שהרבה מהתביעות כן מגיעות לבית משפט. כן. אלה זה רק הסרטונים שעשית. לא, <laughs> לא, <laughs> לא, לא, לא. זה, לא, זה, לא, זה לא. איזשהו, יש איזה... איזו התאמה בין כן, הסרטונים למציאות. לא, לא, חד משמעי, קודם כל, כל הסרטונים הם רק מציאות, לא, אבל לא, בגדול... לא, מבחינת הסטטיסטיקה. כן, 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 mm. כן, לגמרי, אנחנו... בסופו של יום מוצאים את עצמנו, מגישים את התביעות לבית משפט ומשיגים ללקוחות שלנו תוצאות הרבה יותר טובות בבית משפט. ובית משפט אבל מעריך מאוד את הזמן שהתביעה מתנהלת, כי עד שהדיון נקבע ועוד דיון ועוד... זהו. האמת זה שהזמן נקבע. בבית משפט הוא לא, הוא לא, הוא לא פקטור ולא, ולא פרמטר בגובה הפיצוי ולא שום דבר. דווקא שם כן, זה הזמן הוא... יפסית, הזמן הוא נורא זול מבחינת, מבחינתם. כן? אם זה מתנהל מהר, לא, הפוך. אני אומר, הזמן הוא מאוד זול. נכון, זה יכול אז ל... אני יכול לקחת הרבה יותר זמן. זה לא בא לידי ביטוי בחיצוי, כן. זה מה שדווקא, כן. שלפעמים אנשים, כי בסופו של דבר אתה צריך לשאול את הלקוח שלך, אני מניחה, אתה רוצה לקבל את מה שהם מציעים, או אתה רוצה שנלך לבית משפט. ואז נכון. אחד הפקטורים זה כמה זמן בעצם ייקח אם נכון לפני לבית משפט. ההחלטה בסופו של דבר היא של הלקוח, אנחנו משקפים לו את זה, ויש אנשים ש... ומרבית האנשים הולכים איתנו, עשרות אלפי שקלים ומאות אלפי שקלים. אז זה שווה את זה. הם איתנו והם מחכים, וב-99% מהמקרים הם מקשיבים להצעה שלנו. וכן, אם צריך... כן, אז זה מאוד תלוי מקרה, אני מניחה. נכון. אוקיי, עוד שאלה. האם... יש חפיפה בין סוגי המקרים בהם המשרד שלך ואתה עוסקים בהם, לבין אלו שבהם עוסקות חברות בתחומים האלה של הזכויות, ה, ש, שזה יותר כאילו פטור ממס הכנסה בגלל נכות, דברים כאלה, או שזה תחומים אחרים ואני מבלבלת ביניהם? אז אני אומר לך, קודם כל, אני מעולם לא הסתכלתי עליהם וראיתי, אמרתי, אוי, הנה פרסומת של מתחרה, כי התשובה, התשובה היא חד משמעית לא. אתם עוסקים בעולמות שונים. הם, נכון, עוסקים בעולמות שונים. בשנה האחרונה הקמנו אצלנו במשרד מחלקה שמטפלת בכל מה שקשור בנכות כללית, ענף נכות כללית. אז זה, זה המקום היחיד. שיש חפיפה קטנה. שקיימת איזושהי חפיפה, גם קיימת חפיפה בנושא של נפגעי עבודה. אבל אני, אני אומר, מבלי להשמיץ אף אחד, העבודה שלהם כנראה טובה, הם, הם חברות שמצליחות, אנחנו רואים את התוצאות שלהם וכולי, אבל מבלי להשמיץ אף אחד, את מה שהחברות האלה מציעות לאנשים, אני תמיד אומר, תבואו, אני אעשה לכם את זה ללא עלות. מכיוון שהחברות הללו, מה שהן עושות בסופו של יום, אם אנחנו שנייה אחת מזקקים את מה שהם עשו במהלך, הם ממלאים מסמכים. הם ממלאים כפסים לביטוח לאומי. זו הייתה הרגשה שלי. עוד פעם, אני לא מכירה אותה באופן אישי, אבל זה לא שיש פה איזה תביעה. בוא נגיד, בוא... עוד פעם, יש להם, יש להם כנראה, כנראה שהם עושים משהו טוב אם הם מצליחות ככה, אבל בסופו של יום, אם אני, עוד פעם אני אומר, אם אני מזקק את העבודה שלהם כמי שמכיר את, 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 את ההליך, ואני אקח לצורך דוגמה, תביעה לנפגעי עבודה. Mm -hmm. להבדיל מעורכי דין, ל, בוא נגיד ככה, אני חוזר טיפה צעד אחד אחורה. יש את התביעה להכרה בתאונה כתאונת עבודה. Mm -hmm. זה לעולם ייעשה מרחוק. זאת אומרת, עם עורך דין, בלי עורך דין, באופן עצמאי, לא צריך להגיע אה, לאיזושהי ועדה רפואית או דברים מהסוג הזה. ומגישים את התביעה לביטוח לאומי כ, אה, באמצעות אה, הגשה מקוונת לצורך העניין. כן. זה לא משנה באמת מי עושה את זה. Mm -hmm. ב, ב, בסופו של דבר הם מתייחסים לדברים, הב, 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 ב, בוא נאמר, יש דברים שהם עושים, שהם יכולים להשליך על דברים שמבחינתם זה לא מעניין אותם להליך שלהם, הם, הם רוצים להביא ללקוח שלהם את התוצאה בנפגעי עבודה. Mm -hmm. אבל אנחנו מתייחסים, אנחנו מסתכלים רוחבית יותר, קודם כל. אבל בגדול, בואו נצא מקורת הנחה שהם עושים, גם אנחנו וגם הם עושים את העבודה הזאת בצורה מקוונת מרחוק, mm -hmm. אבל אחר כך יש את, הדביעה, את העבודה מול הוועדות הרפואיות. Mm -hmm. שזה, בוא נאמר, המסה העיקרית של הפיצוי של הזכויות. ואז אנחנו מגישים את התביעה ל... נפגע... רפואיות, גם הם מגישים את ה... את אותה תביעה. ואנחנו נפגשים, כולנו מקבלים זימון עבור הלקוח שלנו, להגיע לאיזושהי ועדה רפואית מסוימת, והם עושים ללקוח פשוט הכנה לוועדה רפואית. Mm -hmm. אנחנו, להבדיל מזה, ובנוסף להכנה, אנחנו גם okay. מגיעים פיזית. על mm -hmm. עורכי דין, הם היחידים שמותר להם בחוק להגיע ולהופיע בפני אותן ועדות רפואיות. לאף נציג של, ו... של uh, חברה לזכויות, לא משנה מי אין הם מהם, אסור להגיע. אלא אם כן עורך דין. אני אומר, רק ש... לעורך לא ש... לא דין מופיע. לפעמים יש להם עורכי דין שעובדים שם. זה שיש להם עורכי דין, זה כבר בעיות אתיות אחרות ועבירה פלילית ממש. אז אני לא יודעת, אני אז... אומרת את זה בתור הש... לא, השערה. לא, לא, אז... לא. להם אסור... כשאנחנו מגיעים לוועדות רפואיות, אנחנו... אני לא יכול למנות לך אפילו את, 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 את הפעמים שאנשים פנו אלי ואמרו לי, אני מגיע מחברת זכויות. לא משנה מי החברת זכויות, כן, בסדר, כן. קטנה, גדולה, כן. לא משנה כרגע, אני לא, לא נוקב בשם, לכן, יש המון, יש המון. ופשוט מפנים אותם לעשות את הוועדה הרפואית הזאת לבד. בסופו של יום, זה מה שהאדם הם מחפש. הם רוצים ליווי. הוא רוצה מישהו שישב איתו בפנים, שידריך אותו, שינחה אותו. בהתחלה הקלתי בזה ראש, אני מוכרח להגיד, כאילו אמרתי, בסופו של דבר, אבל כשאני רואה פרוטוקולים שמגיעים אליי של אנשים שהיו בפ, לבד בוועדה, עם הדרכה, בלי הדרכה, לבין פרוטוקול מסודר שמגיע עורך דין, נוגע בנקודות הנכונות, זה שמיים וארץ, התוצאות אחרות, ויותר מהכל, וזה ההשפעה הרוחבית שדיברתי עליה, בסופו של יום, כשחברה, חברת זכויות מגישה את התביעה עבור אותו אדם, היא מסתכלת על, על העולם הצר שלה. ומבחינת חברת הזכויות, לצורך העניין, היא לא יכולה להגיש, אם הייתה איזושהי רשלנות, כמו שדיברנו בתחילת הפרק, על נושא של תביעה לתאונת עבודה, שיש אחר כך גם תביעה מול המעסיק, mm. היא, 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 זה לא מעניין אותה. ולפעמים בתביעה הזו יש משקל אחר כך שמשפיע על התביעה הנוספת, הנוספת mm. הגדולה, ואותם זה לא מעניין. אז אם שאלת, הם לא המתחרים. אבל אנחנו בסופו של דבר, התמורה ללקוח תהיה הרבה אה, הרבה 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 יותר גדולה, וההתייחסות וה, היא רוחבית, ולפעמים טעות קטנה שלהם יכולה לשלם, הם יכולים לשלם ביוקר אז, במקום אז אחר. אז זה מתקשר לשאלה הבאה, הבאה שלי, שאלו קריטריונים בן אדם צריך לקחת בחשבון, כשהוא בא לבחור מי ילווה אותו לבצע, במקרה הזה אנחנו מדברים על משרד עורכי דין, שיבצע את התביעה בשמו. גם כאילו מבחינת, אוקיי, אתה פותח עכשיו את האינטרנט, את הגוגל, אתה כותב או מחפש המלצות בפייסבוק, לא יודעת מה, yeah. מה אני צריכה, נגיד זה קרה, קורה לי ואני צריכה, או לאחד מבני משפחה שלי, ואני لا, מחפשת. לא, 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 למישהו רחוק. מישהו רחוק, בסדר, אוקיי, <laughs> מישהו, <laughs> לא יודעת, לקוח, <laughs> שלפעמים גם, אגב, לקוחות שלי גם, לפעמים קורה שמספרים לי שקרה למישהו מבני המשפחה משהו, ואני שואלת, עשיתם זה משהו, ואומרים לי לא, אז נגיד אני עוזרת להם לחפש. ייצוג, אז מה אני צריכה לשאול, מה אני צריכה לקרוא בגוגל כדי לדעת אם כדאי, כלומר, סתם התחושה, מה, מה איך אני, המלצות, <אז> כי גם צריך להיזהר. כמו שאמרתי בשאלה בהתח... ב... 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 האחרת ש... ששאלת, אני חושב שאחד הפרמטרים, כמי שחי את התחום הזה, ב... ב... ואני אומר עוד פעם, גם כשאני מדבר עם אנשים, לצורך העניין שוחחתי איתי מישהו מקריית שמונה ואני לא... אין, אין, אין צורך שהוא יטרטר את עצמו להגיע אליי. יש עורכי דין טובים בצפון שיפנה אליהם. זהו, אחד הטיפים שאני נותן השליבה? זה תפנה... לעורך דין תקפיד, שעורך דין עוסק רק בתחום הזה של נזקי גוף וביטוח. כן, אמרת את זה קודם. זה מה ש... זה מה אחד הדברים החשובים. קריאה פיזית לא חשובה פה, זה, זאת, זאת באמת... אז הזום, אז הקורונה לימדה אותנו שלא. הקורונה לימדה אותנו שאנחנו יודעים לעשות את הדברים הזה. האלה מרחוק. אה, זום, טלפון, מסמכים, גם ככה בסופו של יום, גם כשהפגישה היא פגישה פרונטלית, אה, אז אנחנו, בסופו של יום כל המסמכים, תוך כדי התהליך שדיברנו עליו, הוא הליך ארוך של שנה, שנתיים, לא מגיעים כל פעם למשרד. אנחנו קבלת הפיצוי, כל יותר המסמכים שהולכים מרחוק. הוא הרבה נעשה במייל גם, אם זה את נכון. ההצעת מחיר, או איך שאתה קורא לזה, או אם אתה צריך בטח להחתים אותם על, על לא, ייצוג, זה... דברים כאלה, לא. רוב הדברים אפ, אפשר, אפשר לעשות אז מרחוק? אני אומר, אני, אני פוגש את הלקוח בקצוות, בתחילת 아, התהליך כן, ובסוף פיזית. התהליך, okay. בפיזית. אז אם אנחנו רוצים לעשות את זה מרחוק, אפשר לעשות את זה גם מרחוק. מתישהו איפשהו בדרך אנחנו נפגשים לפחות פעם אחת. Mm -hmm. מרבית המקרים אם, אם זה תהליך מרחוק אז בסוף התהליך כדי בסופו של דבר שיש שם מישהו באמת שזה okay. אותו בן אדם אבל. שאלת מה הפרמטרים החשובים, מה, מה לחפש, כן, כן. לחפש עורך דין שעוסק רק בתחום התמחות, הזה, התמחות, ניסיון, אה, ביקורות כמו בכל תחום, המלצות, אה, כן המלצות כמו בכל תחום שלא משנה בגוגל. מה אנחנו, <laughs> זה, בדיוק, <laughs> גוגל, פייסבוק, אה, מדד לדבר טוב עם, היום, לבקש לדבר עם, אה, עם לקוחות, לפחות אם הם, אה, זה קורה או <laughs> שכמעט לא קורה. <laughs> אני, אני לא יכול, נכון, אבל אני, אנחנו, יש לנו כל נושא של חיסיון עורך דין לקוח. זהו. אנחנו לא יכולים להפנות למישהו סטטיפי. לא, רק אם הם הסכימו. אלא אם כן אותו לקוח הסכים, אבל אף פעם לא חשבתי, לא חשבתי להפנות, כי אין לי עורכי דין שעושים את זה, יכול להיות שזה באמת מקורי. להתייעץ עם מישהו אחר, עם לקוח אחר, אבל... ומבחינת שכר שכרתך, שזה בעצם גם השאלה הבאה שלי, האם זה משהו שהוא קבוע, כלומר זה אחוז מסוים, האם זה לא קשור לאחוז מהפיצוי, כלומר יכול מצב שאני את בעל לא אקבל כלום, ואז מה, מה, מה שכר טרחה שלכם? בעולם תאונות הדרכים, זה מה שנוח לצורך העניין, גם לעורכי דין וגם ללקוחות. מצד אחד לעורכי דין אין פה, זה לא פתוח למשא ומתן, ומצד שני ללקוחות, הם לא מרגישים שדפקו אותם, או שהם יוכלו להשיג אחוז יותר טוב. שכר טרחה קבוע בחוק. של כמה? בין 8 ל-13 אחוז, בגדול. Okay. ומה זה תלוי הפער הזה? תלוי בין, ב, ב, בשלב שבו הסתיים ההליך. אם זה מחוץ לבית משפט, אם זה בבית משפט. אם זה משפט זה יותר יקר. נכון, ואם זה בפסק דין. אוקיי. 8%, 11%, 13%. כל יתר התביעות, זה אפשר לומר איזשהו, איזשהו, יש קודם כל שכר טרחה מינימלי של לשכת עורכי הדין, תעריף מינימלי מומלץ. שלא קשור לפיצוי? שלא כש... זאת אומרת שצריך לשלם אותו up front כזה לפני שמתחילים? כלומר... לא, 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 אני מדבר על אחוזים. אה, אתה מדבר על אחוזים נכון, מהפיצוי. נכון, נכון. יש תעריף הכל... מינימלי מומלץ. אוקיי. ובאפיקים האלה, בתביעות האלה, להבדיל מתאונות דרכים, כל עורך דין יכול לתמחר איך שהוא רואה לנכון ואיך שהוא מוציא לנכון. יש ערכים מקובלים, יש ערכים כמו ש... כל דבר, ש... ערכי שכר טרחה, אחוזים שמקובלים בענף, נכון לאותה לא, תקופה. והיום לאותה תקופה, בהתאם לסוג התביעה, אם זה תאונת עבודה, אם זה רשלנות, יש את התעריפים שלה. במשפט אחרון, בנושא של ביטוח לאומי, גם שם ב-2015 חוקקו חוק שעשה סדר, והגביל את שכר הטריחת עורכי הדין, וגם את חברות הזכויות כן, רפואיות כן. שדיברנו עליה. הגביל, אז הכל, הכל נורא נוח, כי יש... אני זוכרת, נכון, נכון, אבל יש גם שזה אחוז מסוים, מכל נגיד קצבה חודשית שנכנסת, נכון. שזה יכול להיות... הרבה מאוד שנים קדימה, שזה יכול להיות הרבה מאוד כסף גם. אז, אז לפני 2015 באמת היו משרדים שגבו שכר טרחה מאנשים אה, צעירים שקיבלו קצבה, ויכולים ויכול, להגיד, אני עכשיו מבקש שכר טרחה ל-20 שנה. עכשיו אה, זה בחמש שנים, משהו כזה? עכשיו כמו? זה מוגבל לחמש שנים, כן. כן. 60 קצבאות. אוקיי, אז זאת אומרת שגם העניין הזה של האחוז ה... השכר שכר הטרחה יכול להיות קריטריון. זאת אומרת, אם עכשיו אני אתקשר לשלושה משרדים שממליצים לי עליהם, כל אחד יגיד לי אחוז אחר, נכון? כי אתה אומר שיש טווח מסוים, שזה לא קבוע. זה תביעות שהם לא ביטוח לאומי ולא, כן. ולא תאונת דרכים, כן, יש איזשהו... את יכולה לקבל כמה הצעות. ומה קורה אם בסוף אין פיצוי? אתה מראש כאילו עושה את ההערכה שלך, כשאמרנו בהתחלה, אתה יכול אם... להגיד, לא נכון. יהיה פה פיצוי, בג... חבל על הזמן שלי ושלך, כי... נכון, אז בגדול, קודם כל, כשאין... אם אין פיצוי בסוף התהליך, זאת אומרת, אנחנו יודעים את זה, אם החלטנו לטפל בתיק ויצאנו לדרך ובסוף גילינו שאין, פיצ... שלא של... זכאים לפיצוי, אז למעשה אם עובדים על בסיס אחוזים, אז תמיד אני אומר את זה לאנשים עם 8 אחוז מאפס, אתה יודע כמה זה. בדיוק. אז, אז כן, אז לא משלמים, אבל יש כל מיני מקרים שלצורך העניין מתגלה בסוף שהלקוח דווקא זה, שהוא זה שטרטר את העורך דין סתם וסיפר איזושהי גרסה שגויה ו... שלח אותו לייצג אותו ולהשקיע כמה מאות שעות עבודה דיוק, וכמה שנים בעבודה שואת. ומשאבים. ואז כן, במקרים כאלה יכול להגיע לסיטואציה שהלקוח צריך לשלם לעורך דין אם הוא הטעה אותו. והוצאות, אני מניחה גם אם יש הוצאות, כן, כן. צריך לשלם אותן גם. היה, אם, אם זה לא קשור לעורך דין, אז כן, אם מפסידים בתביעה, צריך לשלם את ההוצאות של, של הצד השני שטבעת אותו במרבית המקרים. <laughs> אז זה, אז אני חושבת שזה הפחד העיקרי של אנשים מלתבוע. שהם מפחדים לי, לי, להיות בסיטואציה הזאת, אבל אני מניחה ששוב, שעורך דין טוב מנוסה, או מנוסה, כן, <laughs> ידעו להגיד את זה כבר בשיחה הראשונית, אם בכלל כדאי להתקדם או לא. נכון, יש המון, במרבית המקרים... אנחנו יודעים לתת את האינדיקציה, אבל בסופו של דבר מי מש... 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 שקובע את, ה... את האינדיקציה בפועל זה בית משפט, אז הרבה פעמים אנחנו יכולים, בוא נגיד לא הרבה פעמים, זה לא המונח לא המדויק, אבל יש פעמים, קורים לפעמים שאנחנו חושבים שיש קייס, שאנחנו רואים את, ה... את הדבר הזה כ... כמשהו שיכול להניב איזושהי תוצאה של פיצוי, ואנחנו מגיעים לבית משפט ואנחנו מגלים ש... יש משהו לא מסתדר לבית משפט, והוא לא רואה, אנחנו לא רואים את התיק אותו דבר. זאת אומרת, ואז דבר. באמת, כאילו, גם אתה וגם הלקוח יוצאים נפסדים. נכון. כן, שזה נכון. מצער, אבל נכנס לא קורה הרבה. לא קרה, אבל זה לא קורה הרבה. זה לא, קורה, הרבה. זה לא, קורה הרבה זה, לא בכלל, לא לקבל פיצוי בכלל, יכול להגיד ש... שלא קרה לי אף פעם, שהגענו לאיזושהי נקודה ש, שהשופט בא ואמר לא מגיע פה פיצוי בכלל והלכנו אחורה וחזרנו ואמרנו טוב אנחנו מוותרים על הכל ויוצאים החוצה. זה כבר החוצה. טוב, זה כבר אופטימי. כן, אבל אני תמיד אומר ללקוחות נכון שהם מפחדים אה, להיכנס לתביעה כי אומרים מה אני עכשיו צריך את הצהרה הזאתי שאם פתאום לא יודע יקרה משהו ואני אפסיד. אז אני תמיד בא ואומר שבהליכים האלה דווקא, ו וזה מתחבר גם למה שאמרתי קודם, שצריך לחפש עורך דין שמעורה בתחום, כי כשאתה מעורה בתחום, הדינמיקה שלך טובה עם כל השחקנים, הם שחקנים זהים פה, ו ויש המון כיסאות מפלט. אם אנחנו מתקרבים ומתקדמים בהליך... יש במה? אני אומר, כיסאות מפלט, במרכאות. ללכת okay. לצאת לכפתור ולשחרר את המטוס ו ו למצב חירום, אנחנו תמיד יכולים להגיד, סטופ, אנחנו עוצרים, פה את התביעה, ומשחררים אותה. ו כדי לא לבזבז נכון, את הזמן שלך בכלל. שיכול לקבל בדרך. למדתי מושג. אוקיי, ויש התיישנות? מה התיישנות בתביעות כאלה? שש שנים? ההתיישנות משתנה, אבל בגדול שבע שנים. בתביעות של נזקי גוף, תביעות ביטוח, יש תביעות שמתיישנות אחרי שלוש שנים. ביטוח לאומי, יש זכויות שנפגעות אחרי שנה. אז לא להתמהמה, אתה אומר. הקטינים מתחילים מגיל 18. זאת אומרת, אם דיברנו על שבע שנים, והוא היה בן 15. אז זה עד גיל 20, 20, 25. 아, ההתיישנות מתחילה מגיל 18. זאת אומרת, לא להתמהמה יותר מכמה חודשים, עם, נרא, נרא, אפילו לעשות את הבירור הראשוני. אוקיי, יש לך בטח דוגמאות של תביעות מעניינות, כאלה שצריכת באמת, חוץ מזה שסיפרת לי כבר, כשהצלחת לשפר עמדות באופן משמעותי, כלומר, ממה שחשבתם, או מה שהוצע נגיד לפני כמובן חתימה, 네. ו... האמת שזו הדינמיקה שלנו, עכשיו זה, ה, זה, זה משהו שאנחנו חווים אותו כל יום, שאנחנו לוקחים איזושהי, תמיד אנחנו מתחילים מאיזושהי הצעה נמוכה ואנחנו מעלים ומעלים. יש, אז יש לי המון דוגמאות, אבל אם אני אתן את הדוגמה באמת האחרונה והטריה, וגם זה אחד הפוסטים האחרונים, אז זה גם אפשר ללכת לראות את הסכומים בטיק האלה. Mm. גם בטיקטוק, גם בפייסבוק, כן. זו אישה שנפגעה בתאונה, הגיעה, אני חושב, שנה אחרי התאונה. Uh, במצב לא טוב אפשר, חד משמעית אפשר להגיד את זה, לא פיזית אלא נפשית. Uh, והפיצוי וה, שהציעו לנו שם בשלבים הראשונים היה סדר, סדר גודל של 200-250 אלף שקלים. Uh, וכל פעם קצת עלינו, זה תיק שהתנהל כמה שנים, עלינו ועלינו ועלינו עם, ה, עם המספרים, uh, וזה הגיע לנקודות שאני, אנחנו פשוט, uh, uh, ביחד עם הלקוחה, התכנסנו כל פעם, שבע, היו פה איזה חמש או שש פעמים שהתכנסנו וקיבלנו החלטות האם אנחנו מתקדמים או לוקחים כי הסכומים הגיעו לסכומים מאוד משמעותיים. ואורך רוח גם שלנו, גם של הלקוחה, לקחנו, היו פה סיכונים בתיק הזה, והגענו, זה התחיל את הצעות של 200 אלף שקלים ואנחנו סיימנו את התיק בלמעלה ממיליון שקל. וואו. זה דברים, ממש משהו טרי, כמו שאמרתי, יש פוסט על זה. כי תראיתי אותו, כן. ו... ויש גם, גם, בוא נגיד, פערים קצת יותר, בערכים קצת יותר ריאליים, יותר נמוכים, סליחה, אבל שזה הצעות מתחילות באלפי שקלים בודדים, ובסוף מתברר בבית משפט שהתיק שווה כמה עשרות אלפי שקלים או מאות אלפי שקלים. במקרה של, של נזק שהוא נפשי, זה... ולא דווקא גופני, אז מה צריך להוכיח, שהיא יכולת לעבוד, טיפולים פסיכול, פסיכיאטריים, פסיכולוגיים? קודם כל פסיכולוגים. צריך להוכיח, צריך להוכיח ה, שיש איזושהי פגיעה נפשית, וזה עושים בממצאות טיפול של פסיכיאטר. זאת אומרת, זה, זה קביל או כמו, או... כמו גופני לצורך לחלוטין, העניין. לחלוטין, לחלוטין, אוקיי. מבחינתי, מבחינתי אותו, אוקיי. אותה הגדרה, אותו, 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 אותו הגוף והנפש. זאת אומרת, צריכה להיות איזושהי פגיעה וטיפול? כן. אוקיי? ומה שנקרא, רק עוגמת נפש, כאילו כל ה... אבל לא הלכתי עכשיו, ובאמת זה לא עוצר אותי מלעבוד, וזה לא... אנחנו לא, אנחנו לא... לא מטפלים בתביעות, שבכלל יעלה, יעלה לפרק שאנחנו נבוא ונגיד, היה פה עוגמת נפש. Mm -hmm. יש מונח אחר, טיפה יותר מקצועי, של כאב וסבל, של בן אדם שבאמת 아. נפגע, זה כאב וסבל, אז איפשהו זה נכנס שם, אבל עוגמת נפש הוא, הוא, הוא לא בלקסיקון שלנו, הוא לא בסוג לא התיקים שאנחנו מטפלים בהם במשרד. ומה <אז>... עם רשנות רפואית? כי זה שונה מתאונות. זה, זה באמת, זה, זה בהחלט שונה... אנחנו שאני... רואים את הקייס המפורסם עכשיו שיש באסותא וכו'. כן, כן, כן. אז יש, גם בכל מה שקשור ברשלנות רפואית, יש המון תתי-תחומים, זאת אומרת, באיזה תחום רפואה זה קרה, ולמען האמת, אנחנו לא, לא עוסקים בכל תחומי הרפואה, יש המון תחומים שאנחנו אומרים למי שמתעניין שאנחנו לא מטפלים, אבל כל מה שקשור במילדות ואורתופדיה... יש אה... לכם תחומים ספציפית, תוך התחום כן, הרפואי שאתם כן, כן מטפלים ואחרים ואחר כן, כן. שלא. נכון. אוקיי, okay, אז זה גם טוב לדעת. כן, אז כל מה שקשור בתחום האורתופדיה, מילדות, האונקולוגיה, ששם יש המון פיקשושים לצערנו, אז אנחנו כן מטפלים, וגם שם צריכים להצביע למעשה על איפה, איפה נפל הכשל. זהו. Okay, אוקיי, אז, אז זה גם משהו ש... גם פה צריך למצוא את ההתמחות, כמו שאמרת. אני חושבת שהשאלה הבאה אתה בעצם כבר ענית, אז אני רק אשאל אותה ותגיד לי נכון עניתי, ואם לא אז תענה. אם טבעתי בעבר בגין נזק, ולתחושתי קיבלתי פיצוי נמוך מהמגיע לי, האם ניתן לתבוע שוב? במקרים מאוד חריגים, במקרים מאוד חריגים אני בכלל, לצורך להבין עד כמה זה חריג, כשפונים אליי עם בעיה כזאת, אני בכלל לא לא נכנס לברר אותה. לא נכנס לברר את זה. Too late. הוא היה צריך לבוא מההתחלה. כן, לפחות שיהיו עורכי דין שינסו בכל מיני דרכים כאלה ואחרות לבטל את זה, אבל זה דברים מאוד קשים. תלוי בנסיבות, תלוי איך חתמו ומי חתם, אבל בגדול לא... <laughs> לא, כי אני כן, לא כן לא חושבת לעצמי שאולי באמת עורך דין מסוים יכול להגיד, כן, אני אקח את זה, ולא לדרוש אחוז מהפיצוי, אלא ממש שכר טרחה. כאילו, כדי לפתוח את התיק בכלל. זה חד משמעית. ואז... זה תיקים שלך, שכר תריכה מראש, זה לא... זהו, אז זה כאילו, דברים שצריך להיזהר מהם, אני אומרת, עוד... צריך להיזהר כן, ממקרים כן. כאלה. אוקיי. Okay. Okay. Uh, בואו נדבר קצת על תביעות, על נזקים uh, שנגרמו לנו, נזקים גופניים, כתוצאה מרשלנות בשטחי ציבור. קצת דיברנו על זה, לבנים, לבנים בולטות במדרכות, או קטעים שאין בהם מדרכה מסודרת, או שאין תאורה, הרבה פעמים בחוץ. Uh, בערים מסוימות אין תאורה מסודרת בחלק מהמקומות, ואנשים צועדים ורוצים. Yeah. Uh, אני חושבת שכבר די ענית על זה, שצריך, uh, שאפשר לתבוע רק במקרים שיש uh, נזק גופני מוכח, נכון? לא על כל שפשוף של הברך. Uh, יש איזה סדר גודל, אני חושבת שזה הדבר היחיד שכאילו מנקר לי ממש מהשיחה שלנו קודם, בדרך כלל מקבלים אלפי שקלים בודדים, או יש מקרים שזה יכול להיות באמת... Uh, על שלחים ציבוריים אני מדברת, שיכול באמת סכומים מאוד גדולים. ממש נגזרת של חומרת הפגיעה. אם אנחנו מדברים על פגיעה שהיא פגיעה משמעותית, אז הצפי לפיצוי, הוא יהיה פיצוי מאוד משמעותי, הוא יכול להיות פיצוי משמעותי, של... תלוי בנתונים של הנפגע או נפגעת, אבל אה, יכול לנוע עשרות אלפי שקלים ומאות אלפי שקלים, תלוי בחומרת הפגיעה, תלוי בגיל של אותו נפגע, תלוי בנסות שלו. אני חושב שהגיל שלו... הוא פקטור מאוד חשוב, כי הרבה פעמים אנשים מבוגרים חשוב. יותר, yeah. נוטים יותר ליפול. בגלל בליטות נגיד, זה קרה למישהי שאני מכירה, אגב, מאוד טוב, ודווקא, כאילו, גם אם הפגיעה הפיזית לא הייתה מאוד חמורה, עצם זה שמגיד מעל גיל 70 או משהו כזה, מספיק ש... זה מה שטיפה, יש כאלה מהצד של הנפגעים יגידו שזה מעוות, אבל לצערנו בתחום שלנו, כמו שגם את אומרת, אנשים מבוגרים גם נוטים להיפגע בסופו של דבר מאותה פגיעה שהובילה, לא יודע, הובילה איזשהו מפגע במדרכה, הפגיעה יכולה להיות שם הרבה יותר משמעותית, והאבסורד שהוא יקבל פיצוי שהוא נמוך יותר מאדם צעיר שאפילו נפגע בפגיעה פחות משמעותית. בגלל? <אז>... למה, בגלל שהוא כאילו מבוגר כבר לא צריך לעבוד? בגלל, כמו שאת א', בגלל אמרה מאוד נוראית שאומרת שנשארו לו פחות שנים לסבול. בגלל זה אני שואלת. זה אחד. ודבר נוסף, ברגע שאדם מבוגר, אז הוא לרוב יצא לפנסיה, ואז אין הפסדי שכר. אין הפסדי בדיוק. וכשאנחנו מגישים את התביעות ורואים את הפיצוי בכל מיני פרסומים כאלה ואחרים, שלנו, של אחרים כמובן, אז הרבה פעמים הפסד שכר זה נתח מאוד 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 משמעותי, mm -hmm. מאוד משמעותי, וכשאצל אדם מבוגר, שפנסיונר, אין את הפרמטר הזה של <אף> הפיצוי. אז אתה אומר שיש, אם אצל עורך דין טוב אפשר uh, להתגבר על זה גם? או שזה תמיד פקטור, בגלל שהוא כבר נגיד בפנסיה, אז תמיד זה יגרום לכך שהפיצוי לא שיבקשו. של... לא חושב שזה עניין של עורך דין ש... טוב. כש... כשאין, כשאין, כשאין הפסד שכר, אז אין הפסד שכר. כן, אז זה גם אז מה אז עורך דין טוב חדש. ימקד את המשפחה או את הנפגע על מה לשים כן דגש כדי למקסם את הפיצוי. לצורך העניין, אצל אנשים, אצל אנשים שהם פנסיונרים, אז שני רכיבי הפיצוי המשמעותיים ביותר זה העזרה שנתנו להם בני המשפחה והסבל שנגרם <עניין> להם. ואז על הדברים האלה צריך לשים דגש. כן <עניין> בסבל, הנה. אוקיי, יופי, אז ענית על כל השאלות שלי, יפה מאוד, תודה רבה. אני באמת למדתי ויש פה דברים שאני לא, לא ידעתי, ועכשיו אני יודעת אותם, אז תודה, ואני מניחה שגם המאזינים שלנו. וכמו שאמרתי, בסוף הפרק, בבנות של הפרק יהיו... כל הכישורים לכל הרשתות החברתיות שלך, האתר, הפייסבוק, הטיק טוק. ולפני שאני אגיד לך תודה, אז אני בדרך כלל נוהגת לסיים את הפרקים עם מה שנקרא שיעורי בית, שאני לא בודקת, למאזינים, נקודה למחשבה יותר, נכון? כי אני מאוד בעד... לא רק לצבור מידע בחיים, אלא גם לעשות איתו משהו, אוקיי? כי בעיניי הכוח הוא ביישום ולא רק בידע, ידע זה כוח. אז אני רוצה שתחשבו, האם קרה לכם או למישהו מבני המשפחה שלכם מקרה דומה לאחד מאלו שאנחנו מנינו בפרק ונמנעתם מלתבוע? אולי עכשיו, בעקבות מה ששמעתם פה, תבינו שכדאי לכם לעשות את זה, או לפחות לגשת לייעוץ לגבי הכדאיות של תביעה. זה דבר אחד, ואם חלילה חלילה יקרה לכם משהו כזה בעתיד, עכשיו אתם יודעים קצת יותר טוב מה צריך לעשות ולמי לגשת ואיך לגשת ואיזה מידע לאסוף, כדי בעצם לקבל את הפיצוי שכנראה מאוד מאוד מגיע לכם בגין הנזק שנגרם שלא באשמתכם. אז קודם כל, ערן, ממש ממש תודה על הרעיון הזה. תודה לך, דבי, מאוד שמחתי להתארח, וכיף. טקטקנו את זה, מה שנקרא, אפרופו <laughs> טיק טוק. אנחנו, אתה כבר ברשימה שלי, אמרתי לך כבר הרבה זמן לראיין, וסוף סוף עשינו את זה, אז אני ממש שמחה על זה. ואני רוצה להגיד לכם, המאזינים, תודה רבה, כרגיל, על ההאזנה, להזכיר שאני תמיד שמחה לקבל רעיונות לנושאים. לפרקים, יש כבר 40 ומשהו פרקים, אז, את, אז יכול להיות שכבר הנושאים שאתם מתעניינים בהם נמצאים שם, אז תסתכלו אחורה, ואם לא, אז אתם יכולים לשלוח לי עוד איך השאלון שמצורף לנוטס, או... בכל דרך אחרת, מייל וכולי, הכל נמצא באתר. אם תרצו ייעוץ או ליווי ממני בניהול כלכלי או בניהול מידע אישי או עסקי, בעברית או באנגלית, אז תשלחו לי גם מייל או הודעה כתובה לוואטסאפ או דרך העמוד שלי בפייסבוק, ותמשיכו להאזין ולהירשם כמנוי לפודקאסט באיזושהי אפליקציה שאתם מאזינים דרכה. ועד לפרק הבא. אז אני אגיד לכם ביי ושוב תודה רבה, רוני. תודה לך, תמיד ביי ביי.